עליה המשקל, למדנו בסיס 3, שמאל, ימין, תף, שמאל, ימין, והפוך לבנות, ימין, תף, ימין, שמאל, תף. אותו הדבר למדנו קדימה ואחורה, אוקיי? קדימה ואחורה, ולמדנו היום סעיד הגבר וסעיד האישה, אוקיי? סעיד האישה נראה בצורה הבאה, 1, 2, 3, and tap, אוקיי? סעיד הגבר נראה בצורה הבאה, יצאנו קדימה, קדימה, חזרנו, tap, אוקיי? צד שני, סעיד הגבר וסעיד האישה, סעיד האישה, סעיד הגבר, 1, 2, 3, חזרנו לבחורה, סעיד האישה, קדימה, פתחנו, אחורה, חזרנו. אוקיי? אם אנחנו מחברים ביחד את הסעיד הגבר ואישה, זה נראה בצורה הבאה. 1, 2, 3, and 1, 2. אוקיי? זה יראה בצורה הבאה. 1, 2, 3, and 1, 2. אוקיי? אם הטף זה יראה ככה. 1, 2, 3, חזר, טף. 1, 2, 3, and stop. תודה למטלי, תודה רבה לכם.